מציינים בעולם את יום המחלות הגנטיות הנדירות, אותן מחלות שאחוז קטן מאוד בעולם לוקה בהן, ומשום כך אין מוטיבציה של ממש למצוא להן פתרון. מחלות יתומות, ככה שם המקצועי. הנה נתון עגום, כ-250 מיליוני בני אדם בעולם חולים במחלות יתומות. RGI היא שיטה חדשה שבכל זאת מעניקה תקווה לאותם חולים, ארגון ללא מטרת רווח. מי שהביא את השיטה לארץ היא דוקטור נועם שמרון מאוניברסיטת תל אביב. שלום לך. ערב טוב. אבל קודם כל, איך זה עובד, השיטה הזאת? איך פתאום יש כסף למצוא, להילחם במחלות נדירות כאלה? השיטה מבוססת על טכנולוגיה שקיימת באוניברסיטת תל אביב, שבה אפשר לרצף את כל המטען הגנטי ביום אחד ובמחיר מאוד סביר. עכשיו, האתר הזה מאפשר, עובד בעצם לפי שלושה שלבים. שלב ראשון זה ליצור קשר עם המשפחה, לשים את הסיפור שלהם, את התמונה שלהם ברשת, ולגייס כסף למען אותו ריצוף רגע, או אתה, קריאה קצת, של המטען הגנטי. קצת קפצת. מה זאת אומרת לרצף? אנחנו יודעים שמיפו את הגן האנושי, נכון? מיפו את הגנום האנושי לפני כ-10 שנים. כן, אז אנחנו יודעים איך זה אמור להיראות. הבעיה הייתה שאת אותן מחלות, שמעתי סיפורים היום בצהריים, למשל, על אנשים שהילדים במשך שנתיים או שלוש לא זיהו בכלל את המחלה, לא ידעו שהם סובלים ממחלה. אז בואו נדבר שנייה על הטכנולוגיה. באמת כן. ריצפו את הגנום למעלה, לפני 10 שנים, ומאז התקדמו הטכנולוגיות, ובמקום שזה ייקח 10 שנים לריצוף, לוקח היום יום אחד לרצף גנום שלם. אוקיי, ריצפנו אותו. מה אנחנו מוצאים? מגיעים לשלב מאוד מורכב, וזה האנליזה. בעצם צריך להסתכל על כל הגנום, להשוות אותו לכל הגנומים האחרים, ולראות במה המטען הגנטי מקולקל או פגום לעומת הגנומים האחרים. ואז בעצם אתה מזהה את המחלה אחרי שזיהית את הקלקול, או שזה עדיין רחוק מלקרוא לדבר הזה מחלה, אלא אולי פגם גנטי? קודם כל אני אציין שבכל גנום יש בערך 100,000 שינויים לעומת כל גנום אחר. זה ברור שהתהליך הזה הוא מאוד מורכב. במעבדה שלנו באוניברסיטת תל אביב אנחנו חוקרים את התהליך הזה. יש הרבה מאוד סטודנטים שיושבים ומסתכלים על גנומים כל היום, והם מתחילים ללמוד אותם, היכן האזורים יותר פגועים, פחות פגועים, ואפשר ללמוד איזה פגיעה או איזה שינוי יכול לגרום ליותר נזק או פחות נזק. יפה, עכשיו בואו נתקדם. זיהיתם את הפגיעה? יש מה לעשות? קודם כל, בתהליך של RGI, דבר ראשון זה ליצור קשר עם המשפחות דרך הגנטיקאים. אנחנו יוצרים קשר עם המשפחה, ואנחנו שמים את הסיפור שלהם ברשת. השלב הבא זה באמת לרצף את זה, להסתכל, לעשות ניתוח ביו-אינפורמטי, ולמצוא את האזורים שהשתנו. השלב השני זה לתקשר את זה חזרה לגנטיקאים, ולתת להם את כל האינפורמציה. ואז מה עושים עם זה? יש דרך לרפא, או אולי להתייחס? אז אני אסכם ואני אומר שבעצם זהו התהליך שאי אפשר היה לעשות לפני כן. זהו תהליך עם מכונה שנקראת מרצף עמוק, אפשר לבצע מתחילתו ועד סופו, לקרוא את כל המידע הגנטי. עכשיו, המידע הגנטי בעצם מאפשר לך לראות את האזור הפגוע. זה לא מאפשר לך לטפל, אבל זה מאוד חשוב בשלב ראשון לזהות היכן האזור פגוע. יפה. עכשיו, סתם מחשבה שעלתה לי כרגע, הרי אמרת שיכולים להיות המון המון שיבושים בגנום, ולמעשה כל אחד סובל מאיזשהו פגם. מדוע לא כל האוכלוסייה עוברת את הבדיקה הזאת? ואז, אתה יודע, אנשים שאולי המחלות, או אפילו לא מחלות, פגמים לא ניכרים כל כך, אנחנו יכולים לזהות אם יש אצלנו איזושהי בעיה. אז אנחנו בהחלט הולכים לזה, ויש אגודה אחרת בארצות הברית שהחליטה לרצף 100,000 אנשים. ולאחרונה שמענו גם שאנגליה החליטה, ממשלת אנגליה החליטה להשקיע הרבה מאוד כסף ולרצף הרבה מאוד אנשים. ברגע שנוכל לרצף הרבה מאוד אנשים, נסתכל על כל המטען הגנטי ולהשוות את זה לאיך שהם נראים ואיזה מחלות יש להם, נוכל לקשר בין איך שהמטען הגנטי נראה והתוצאות השונות של המחלות השונות, או אפילו אם אתה יכול לשתות קפה בבוקר או לא לשתות קפה בבוקר ולהרגיש כאב בטן. יפה. עכשיו בואו נחזור להתחלה. אנחנו מקווה שככה הצלחנו פחות או יותר להבין את העיקרון שהוא סבוך למדי. בכל זאת, בואו נחזור בחזרה לתחילת הנושא שדיברנו עליו, המחלות היתומות. כשאנחנו מרצפים את הגנום ורואים את הבעיות, למעשה המחלות אינן יתומות יותר? אנחנו יודעים מה לעשות איתן? המחלות יתומות הנדירות הן מחלות שפגוע בהן פחות מאדם אחד מ-2,000 אנשים. כלומר, אם מסתכלים על ארצות הברית, זו מחלה שיש בה פחות מ-200,000 חולים, או בישראל פחות מ-4,000 חולים. כלומר, עד 4,000 אנשים חולים באותה מחלה. כן. זה יכול להיות גם 5 אנשים, זה יכול להיות 10 אנשים. זה אומר גם כמובן שחברות התרופות פחות ישקיעו ולחפש תרופה. יש פחות לקוחות, ברור לגמרי. אבל זה אומר גם שאם אתה ממפה ומוצא את האזור הפגוע במטען הגנטי, יש אולי איזשהו טיפול, זה לא חייב להיות תרופות, זה יכול להיות אולי פיזיותרפיה, כן. שאפשר לכוון אליה או
לחפש איזשהו טיפול שיכול לתמוך באותה מחלה או באותה פגיעה. אז עשינו פה איזשהו סוג של חיבור, אתה מזהה את הגנום, מוצא בו את הליקויים, ואז בכך אתה למעשה יכול לעזור ולסייע במציאת אותן מחלות יתומות, שאף אחד לא יודע לזהות אותן או לראות שהבן אדם לוקה בהן, כי אנחנו לא מכירים אותן. נכון, זה שלב מאוד קריטי. חשוב לציין שיש הרבה משפחות שמגיעות אלינו אחרי הרבה מאוד שנים שהם הסתובבו בבתי חולים אצל הרבה מאוד רופאים. כל רופא מסתכל מהפרספקטיבה שלו, האם יש איזשהו פגם שקשור למומחיות שלו. דוקטור שומרון, אנחנו נסתפק בדברים האלה, נציינו את יום המחלות היתומות, ראינו שיש דרך אולי להקל במעט על סבלם של החולים, וגם יש דרך לגייס תרומות, אז תודה רבה לך, רשמנו את השם ואת הכתובת, אני מקווה שיסייעו לכם.